יום שני, יצאנו מהמכתש הגדול, זאת אומרת אנחנו באזור המכתש הגדול מאורון. ככה זה נראה מבחינת העלייה לאופניים, ורוכבים בעלייה הנוף המדברי. הנה גבי רוכב. גדי, סליחה, יש לך משהו להגיד, גדי? טוב, בוקר טוב. בוקר טוב. טוב, מי בתור? שמעון מזהים בקלות עם המעיל האדום שלו. לא, ממשיכים. הכיוון הוא להר חלק. השאלה אם נעלה את העלייה הזו. לפי המרחק מהצומת זה... מה? לפי המרחק מהצומת... קח את הצומת. אנחנו עשינו... למה? יש לנו 1, 2, 3... קילומטר 400 עשינו 4 קילומטר עד התצפית. קילומטר 400 מהצומת עכשיו אנחנו. 4 קילומטר, אנחנו צריכים בערך מול... ניווט בשטח. מול הזיזו פשוט קצת את הערים. העלייה לתצפית. ואז המפה לא מתאימה לנו. 1, 2, 3, יותר מ4. 5 קילומטר. 5 קילומטר אתה צריך להגיע לזה. חבר'ה, זה בסדר, יש פה, העסק גם מסודר טוב, 5 קילומטר, אתה בערך מול התצפית. עוד שם. קצת התברברות, עובדים על המפה. בקיצור חברים, תסתכלו, אין לנו הרבה אי אפשר גם להתברבר מסיבה פשוטה. היידה קומרד. אתם יודעים למה אי אפשר להתברבר? תקשיב למה. תקשיב רגע, אתה רוצה להקשיב לי רגע, שנייה. לא, אתה אומר אי אפשר לא, אני אומר אי אפשר אי אפשר, אין חיה כזאת. שנייה, רגע. ה-GPS אומר, נו תגיד. שום דבר קריטי פה, למה? אנחנו יוצאים לשולחן שממנו רק נופלים לכיוון לבקעת סין וזה. אנחנו לא יכולים ליפול ולטעות. אנחנו שומרים פה על קו הגובה, אז אנחנו בסדר. זאת אומרת, אנחנו יכולים לחזור תמיד. אולי לא נגיע למצב. לא, עזוב את זה, תמיד, זה הכל שיחים כאלה. זה נורא מטה, אבל זה כביש, זה ככה נקרא אצלם כביש. רפי, זה הבריכות פה מאחוריך. יש בריכות, יכול להיות, מסכים, אני מסכים עם הקביעה, אז מה אני אומר? איזה מרחק? הנה הבריכות פה, מאחורי מעבר הסוללה. הסוללה. זה מפה מעודכנת, לא יכול לראות את ההר. אוקיי, התאפסנו. יוצאים. ושלום ושלום. זה בדיוק ככה. גבי! זה שלנו. כולנו באותה סירה רעועה מעץ. אנחנו פשוט אחרי חוויה של פאנצ'ר שלישי. פאנצ'ר במקום שלא אמור בכלל להיות פאנצ'ר, אני לא מבין. אבל כרגע משה פשוט אמר שאין שמחה כמו שמחה לעד, אז כולם צוחקים ושמחים. אבל כל אחד מקווה שהוא לא יהיה הבא בתור. אוקיי, זהו. יש לנו בכלל עוד מלא פנימיות או שגם זה נגמר? פנימיות יש פה. כל אחד יש. 2, 3, 14 מינימום, אה? אגב, אני רוצה להגיד לך משהו, קראתי גם את הכתבה באופניים על הצמיגים האלו של IRC. כי יש לי כזה, הקדמי שלי, והאחורי שלי זרקתי אותו, וואלה, אחורה נדע תשימו אותם. הם נורא דקים וחלשים. כן, זה חדש, זה חדש. שים אותו רק קדימה, אם אתה רוצה, אחורה נשימי. תראה מה עשיתי, השארתי אותו קדימה. ככה מחליפים ואחורה נשמתי פאנצ'ר. יותר בשרנים. תתחיל לנפח אותה. נפתחים בצ'יקה הפנימיות האלה. יש פה הכרזה, הצהרה או התחייבות. משה קנה צמיג ארוך חיים. הסיבובים האלה סופו לך. מה משה אמר? שהוא קנה צמיג שהוא ימות לפניו. עשינו כבר 1,000 קלוריות, לא? כמה קלוריות עשינו? 1135, זה נראה לי רק מהבדיחות, זה לא נראה לי. אז אתה ארוחת בוקר. מתי אכלנו ארוחת בוקר? אצל שימו זה מבחינת כמו אתמול אכלנו, לא שימו? אתה זוכר שהתעוררת היום או שאתה כבר לא זוכר? שמעון עייף מחדש. מה שהכי כואב, שימו, שאכלת לישון עוד שעתיים ולא היה קורה כלום. מה זה? סתם דחפתם אותי לפה. דפקו אותך, שמעון. נבלות, זה מה שיש להגיד לך. אין צדק, אין צדק. טוב, נקווה שזה הפאנצ'ר האחרון לזמן הקרוב והרחוק. זה פשוט עייפות. באנו משם, סוף כל סוף הגענו לשביל הדרוש, שטח רכיבה מאוד מעניין, מרגישים כאילו שיש פאנצ'ר בגלגל,
תחת האבנים ששוקעות כנראה בגלל הרטיבות של גשמים שירדו פה. חוויה, בהחלט חוויה. מלא מלא אבנים. ופוננו מועדות אל ההר. אי שם. שם. גבי, מה יש לך להגיד אחרי שהגענו לשביל? זהו זה. תמיד ידעתי בצדקתי, תמיד האמנתי בחפותי. האוריקו. ובצדקתי. מזל שתחנות הצדק... טוחנות את האבנים, אה? מזל שתחנות האבן טוחנות את האבנים. כן. אוקיי. טוב, מנוחה קלה. אנחנו נביא לו את זה. זה נדיר, זה אף פעם לא נתן בבעיה כזה, תנאי שטח כאלה שמשתנים בעולם. עוד איזו תקלת טכנית קטנה במרחק של קראתי את אותו סיפור שאתה מתחווי קראת, קשת. אמרתי, זה קלאסי לניווט GPS. כי כשאנחנו נוסעים אמרנו, על השביל... ניווט, לא, אבל מתקנים פה זה שם, יותר מזה, אוקיי. פה אתה גם לא יכול לזדות לפי תוואי שטח, זה... תגיד שעשו לך להוציא עוד את כביש, האוכל אתה לא יודע מה לעשות. ונאכל קצת. קופקסים כאן. עייפים אך מרוצים. הגענו לאנטנה שמקודם ראינו מלמטה. הנה כאן לפנינו הר חלק. איזה חלק, עם כל כך הרבה אבנים, איך אפשר לקרוא לו חלק? כל אבן פה כמו הר. תמציא. מתקרבים למדרון. יש פה ירידה רגלית, ראית? מה? יש פה ירידה רגלית, יש פה שביל. יורד למטה ירידה רגלית. איזה יופי זה לראות את זה. מה שהיה... עכשיו נצלם את... מצלמים אותי? אייל כמובן. נצלם כל האבזמים וכדומה. אנחנו נראה את אייל בפתחה שמצוק שיורד מנחל מהר חלק למטה. הקיפקה הזה אנחנו נצביע עליו עכשיו, נקרא אור ההר. אור ההר בתורה סופר שאהרון, אחיו של משה, קבור פה, הוא הגיע לפה והוא נפטר על ההר הזה, אור ההר. אנחנו רואים למטה את בקעת סין, חוצה לאורך, ואת הערבה מעבר לה. הרי הערבה, היינו יכולים לראות את הרי ירדן עכשיו, לא כך נצליח, בגלל שהראות לא ממש מאפשרת. עכשיו נעבור חזרה לראות את בעל המצלמה, אדון. אתה לא אמור לראות את המצלמה, זה שאתה שם משקפיים עליך. אנחנו צריכים לראות אותך. כמובן שהחבר'ה מגיעים ביעף. הנה החבר'ה גידון תמיד באדום. כן, איתן מגיע בסערה. יפה מאוד, ושמעון מגיח מעבר לאנטנה. אין רחש יפה כמו רחש הגלגלים שנוסעים על האבנים. לפני נקודת התצפית הבאה, עוד מעט עוצרים. אנחנו צריכים להתחבר עם השביל שם. לא, זה בסדר, הכיוון הוא נכון. הכיוון הוא ממש בסדר. הכיוון הוא בסדר, השאלה... בוא ננסה. אם נרגיש לכם מתבאסים, נחזור וזהו, אבל זה בסדר. זה שאנחנו נשארים פחות יותר על ה... מה שצריך לזהות כבר זה את ה... לא ראינו פה, בגלל החרטות האלה. את הדרך של הצפון. לראות את הגבוהות שאנחנו צריכים להגיע אליהן. נראה הר רכב. יש לנו ג'יפ חלק. יש כאילו, שם פה יש מצוק. הגענו פה יש מצוק. משם. ופה יש את ה... נקרב את המצלמה. אנחנו מערבית להר החלק, זאת אומרת, הוא מזרח עלינו. יש לנו כאילו מצוק בשני הצדדים. אחד פה, אנחנו פה לא רחוק מהמפעל עוד הפעם. הנה זה האנטנה. מה שמדאיג אותי. מה? מפעל פה, לא, שם. מפעל שם. הרחבנו עכשיו את כל דרך האבנים האלה. בוא נמשיך, נעבור את הקטע הזה ונראה אם אנחנו מזדהים או לא נחזור. הקטע הזה נגמר בקיר, אני כבר לא קיר, שם. יש מצוק. מה? אבל הנה יש שם דרך, הנה יש שם סקר. זאת למעלה? כן, זה שם, זה הדרך שלנו. אוקיי, הגיע באיזשהו שלב. הנה אחת הירידות. יאללה. יאללה, בלי מעצורים. אודרופ. יפה מאוד. הופה למעלה. יאללה. צא לדרך איתן. יפה מאוד. טוב, גם אני יוצא. אני צולל הרבה שנים.
היה כלל בצלילה. כשיש לאותו יום שתי פשלות בדרך לצלילה, אתה תפסיק עם זה. זה הכלל של הצוללנים. אני מסכים איתך. הווה אומר, לדוגמה, הגעת עד לצלילה, פתאום מתברר ששכחת איזה אביזר קטן, או אני כבר ידעתי, איך ידעתי בדרך, הייתי אומר, היום יהיה מחר, איך הייתי יודע? הרמזורים אדומים, כל הרמזורים הייתי אומר, היום אני אוכל אותה, הייתי יורד לים, יורד, אתה יודע, ים פלטה. ואחרי זה אתה מגלה ששכחת את הבלונים. אין רעות, אין רעות, מטר אין רעות. זרם, רעות מצוינת, אבל זרם חזק. ככה ידעתי. היום, אמרתי לכם, התחלנו היום בפאנצ'ר. לא רע, אבל החוויה הייתה בכיף. ביחד. יום יום. כן, זכינו בחוויית הביחד. היה אחלה מסלול. נכון? הגענו להר חלק, ירדנו ממנו. ככה צריך להיות. חבר'ה, מפה לשם, עד כאן 22 קילומטר. שיחקנו אותה היום כרמל. כל המשאבה. לא נוסע משאבה, נוסע לגב. אני נוהג, בתנאי שגבי נוסע. רגע, תן לגבי לנסוע בדוקטו. גבי לא עולה על הדוקטו שלי. למה? קח לי את המנוע, מה? ניסה שלישי כל הדרך, בפול טור. אני לא מכיר אותו. דוקטו נהיה F16. למה? הוא שם ביער, גבי, מדברים עליך, לא? בסדר, אין לי שום שאיפה לנסוע בדוקטו. תשמע, אולי תגרור את הדוקטו מהאוטו שלך. אתה נהג מצוין, אמרתי. תן לי גדעון. כן, גדעון גדעון זה נבלה וזה טרפה, אבל אני תתייחס זה נוסע מהר וזה גם כן. מתכונת אינטל, הם כל הזמן על פס רחב, הם זורמים. יש להם פס משלהם. לא, איך הם מייצים? שני מעבדים, אני שתי מכוניות ברוחב. כל אחד 140, זה בערך 280. אני לא פריירים. יש חוק מנוע. שיירת הרוכבים. לא יודע מה המצלמה מצלמת, אני מקווה שרואים משהו. מה? כמו טרומפלדור, אה? רוב, יש לך משהו להגיד, רפי? מה? אני לא יכול לעצור, חכה. איזה יופי. צריך לגמור את הבטריה ותפעילים. מה? כן, הפרה יש כל הכיף, אה? אף חמיות על גז. טוב שיש לך רעש באופניים, אפשר לדעת שנוסעים. כן, מה קורה? היי-הו! היי-הו! טה-נה-ני נה-נה-נה-נה-נה-נם בברו, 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 בברו. עכשיו אתה שומע את רפי בקטעי זמרה? ניסנו יכין קפה. קפה שחור, קפה טורקי, קפה חלב עם נפט קפה. רגע, מה עם שוקו? שוקו, גם שוקו. שוקו חם וקפוצ'ינו גם. לא, גם תה. תה! לילה לה, לילה לה, לילה לה, לה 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 לה. והכי חשוב, יש עוגות ופיצוחים. וואו, 40 קילומטר כמעט. שמעון, בונים על התה שלך, שמעון. מה? עזוב, אל תגיד לו, אל תגיד לו. תמצאו על העוגה שלי. היא הכינה? אוקיי, אז זה בסדר. אם זה במקום זה, זה בסדר. אוקיי. הגענו בחזרה. סוף טוב, טוב. תכף שמעון יוציא את העוגה מהבית. אני אוציא את העוגה מהתרמיל אחרי שסחבתי את הכל היום על הגב. לא אותו.